קוראים לי יאיר, עברתי כמה דברים בגיל 16-15 והייתי אצל עובדת סוציאלית ואצל פסיכולוגית וזה לא עבד. לא ידעתי מה לעשות, המצב לא היה אידיאלי. התחלתי תהליך ניקוי, תהליך רגשי שמלמדים באלימה. העובדת הסוציאלית הייתה בשוק, היא לא הבינה מה קרה. 5 שנים כבר אחרי, אני בן 23 היום, פתאום כל היחסים שלי עם אנשים משתנים והחוויה שלי עם אנשים משתנה. וזה גם מאוד עזר לי בעבודה. אני עובד כמדריך עם נוער שיש לו עבר פסיכיאטרי וזה מאוד מתרגל. מעבר לזה שעזר לי להיות נקי, זה עזר לי לעשות טוב להם. אתה פתאום יכול באמת לעשות טוב לאנשים. כאילו אנשים שמקודם עזוב אותי ואין לי כוח אליו, פתאום אתה לא שם, אתה מבין אותו, אתה אוהב אותו. זה פעם ראשונה שבאמת הבנתי מה קורה לי. וברגע שאתה מבין את זה, אז אתה מבין למה אתה פה ומי אתה ולאן אתה הולך. וזה נותן לך יציבות וחוסן ושמחה, וזה פשוט פותח את הנפש. ברגע שאתה חוצה את הקו הזה ואתה חוצה את מה יהיה ונו וזה, ויש עוד 1000 שיטות, למה דווקא זה, ויש עוד המון פסיכולוגים, ואני כבר למדתי CBT, או אני מכיר כבר את המחקרים, או לא יודע מה. ברגע שאתה עובר את המחסום הזה, אתה קולט, זה עולם אחר לגמרי.